אפשר לבקר את שר הביטחון, את סגן שר הביטחון, אסור שציני צהל יהפכו לאובייקט למתקפות, בטח ובטח מצד אנשים היושבים פה סביב השולחן. כשאני מוסיף לזה גם כל הניסיון לגרור את הצבא כרגע לוויכוח פוליטי סביב צוק איתן, זה דבר לא נכון. צבא בסופו של דבר ביצע אותם החלטות שגיבש קבינט מדיני ביטחוני.